היי חבר'ה, אני באתי לדבר איתכם קצת. אני רוצה שבכלל השם יהיה בנחמד ושפע ואמיתי. אני רוצה להגיד לכולם שאני רוצה לחזור. באתי קצת להודיע לכם שאני חוזר. חוזר לעתיד. אני חוזר בגדול. אני מקווה שגם אתם יודעים מי אני. אני לא רוצה להפחיד אתכם, אבל אני לא רוצה שכולם יחשבו שאני לא מתאים, שאני לא במצב ממש לא טוב והכל. אבל אני רוצה שכל האנשים שבעיר פסגת זאב, אני קצת רוצה להציג את עצמי. אני מאיר, קוראים לי מאיר, אפילו מאיר לוי. אני מאיר, ואני גר פסגת זאב, ואני בן 16. אני כבר בחור גדול כבר. ואני רוצה להגיד לכם שאנחנו מביאים את המצב, התקופה המלחמה הזאת. אני יודע שזה קשה ולא נעים בכלל. אני רציתי שעשה כיף יחד. שנכיר אחד לשני, לעשות כיף, לרקוד, לעשות בלגנים, לעשות אקשן, להרוס דברים. וכמובן, יש לי מסכה של זיגי. אבל רציתי קצת להגיד לכם על משהו על... זו תוכנית טלוויזיה שאני מאוד אוהב. תוכנית טלוויזיה, כלומר התוכנית לטלוויזיה קוראים זיגי. אני כל הזמן רואה את התוכנית הזאת, כל הזמן. בטלפון שלי, יש לי טלפון פרטי. ואני רוצה שכולכם תדעו שאני חוזר. וגדול, ישראל השם. ואני במצב בסדר, במצב טוב. המצב שלי קצת לפעמים קשה. אני ישראל השם מסתדר בחיים. יהיה כיף עם כולם והכל. יש משהו שמציק לי. כל התקופות האלה. אני דואג לחטופים. בעזה. מסתר שאני אומר לכם את כל הבוטוליקה הזאת שאני אומר לכם. אני מקווה שאתם נמצאים במקום טוב. ובכלל השם המצב ישתנה. אז כול יהיה שמח ונרקוד. פשוט כיף. אני רוצה להגיד לכם שאני חוזר אליכם. בעוד. החלום שלי להיות מפורסם, כמו שידעתם. החלום שלי גם להיות זיגי. ואני רוצה להקליט לכם שירים של אלי צור. זה מה שאני אוהב. אלי צור, יאיר אליצור. הזמר שלי דווקא מאוד אוהב. אני שומע את השירים שלו הרבה. אני רוצה לשמוע לכם כל השירים שלי. כל השירים של אלי צור, אפילו. להקליט אותם ולזה ליוטיוב כמובן. ואני רוצה לשלוח לכם כל הקישורים של השירים. כדי לשמוע כל השירים האלה. שירים מרגיעים. אני ממש מקווה שהשירים האלה שאלי צור כתב על התקופה שאנחנו נמצאים. בתקופת המלחמה הוא כתב את כל השירים האלה למלחמה הזאת. ואני רוצה שתשמעו את זה. אני אשלח לכם קישור בוואטסאפ. אם אתם רוצים את הוואטסאפ שלי. אשלח לכם קישור בוואטסאפ ולשמעו את השירים. פשוט. נרגיע אתכם. אני מקווה שמאוד שזה ירגיע אתכם ותהנו מכל סרטון שאני מעלה. באמת. אני עושה את זה בשביל רק לעזור לכם. אני רוצה לעזור לכם. אני רוצה בדיוק לעזור לכם להזכיר את המצב שאנחנו נמצאים. אני רוצה להזכיר לכם
על השמחה, על האהבה, על הרצון, על כל הדברים שאנחנו אוהבים לעשות. אני רק רוצה שיהיו לי קצת צפיות, ככה בכיף. עושה צפיות ביוטיוב, הרבה צפיות. אני רוצה שנגיע למטרה של הצפיות היום. אני רוצה 400 צפיות. לא 400, אני רוצה 200,000 צפיות. אני ממש מקווה שנגיע למטרה הזאת. אני ממש רוצה שנגיע למטרה של צפיות. אני ממש מקווה שגם אתם יודעים שאני אוהב אתכם ושאני רוצה לעזור לכם. אני באמת רוצה לעזור. כל הסרטונים האלה, אני מעלה כל הזמן סרטונים. כדי שתדעו. אני אעדכן אתכם בשביל השם. אני אוהב אתכם. באמת. אספר לכם ציפורים. אם אתם רוצים ציפורים, אספר לכם הרבה ציפורים והכל. אני ממש רוצה לעזור לכם. אני ממש רוצה שתהיו לי הרבה צפיות. ככה שתאהבו אותי. אני עדיין נחמד וזה כיף לי. ממש מקווה שגם אתם יודעים הכל עליי. ואני אוהב אתכם מאוד מאוד. ובצד השם שתקבו אותי, בצד השם תתלי. תעשו לי פציעות והכל, תראו קצת סטרים שאני מעלה. ככה שיהיה לכם יותר נעים. אני רוצה שיהיה לכם נעים. אני רוצה שיהיה לכם נעים. אני רוצה שיהיה לכם ממש נעים שאני מרגיע אתכם. אני רוצה להרגיע אתכם ולעזור לכם. באמת. אני רוצה לעזור לכולם. אוהב אתכם.